טוב, אז אתם רוצים לנהל את העולם? מי ילמד אתכם איך עושים זאת טוב יותר? הנה משהו. הטבע עושה זאת טוב יותר מאיתנו. הטבע בונה חומרים טובים יותר בדרכים טובות יותר, ללא השפעה וללא זיהום. העכביש מייצר חומר חזק יותר ממתכת ויותר גמיש מניילון. צדפת האבלון היא כל כך חזקה שהיא יכולה לעצור כדורי רובה. הפרח הזה יותר טוב בהפיכת אור לאנרגיה בצורה טובה יותר מכל מערכת סולרית שהאדם הצליח להמציא. כאשר אנחנו מייצרים דברים, אנחנו בדרך כלל משתמשים בכימיקלים ובחום רב. לעומת קורי העכביש שעשויים מפרוטאין בטמפרטורת חדר בלבד בתוך גופו של העכביש. וצדפת האבלון היא עשויה פרוטאין ושכבות של גיר. אז איך עושים את זה? כאן אתם נכנסים לתמונה. יש סוג חדש של הנדסה, דרך חדשה לפתור בעיות, דרך הסתכלות על העולם. זה נקרא ביומימיקרי. הטבע לא שומר סודות, אתם רק צריכים להביט. אתם רוצים לנהל את העולם? לימדו ממנו.